גייז, מה קורה? אני מקווה שכולכם מרגישים טוב. אז כמו שאתם יודעים, ואני לא צריכה להגיד לכם, אנחנו בתקופה קצת מוזרה, ובאמת הפסח הזה כולנו הולכים להישאר בבית. הזוי! אני לא יודעת אם כולכם מודעים לזה, אבל ממש בלילה עשרות אלפי עסקים מקומיים היו צריכים להסתגל למציאות חדשה, וכולם בעצם עברו למכירה אונליין בלבד. זה הזמן שלנו לעזור לעסקים מקומיים, עסקים שנמצאים כאן בישראל, שיהיה לכולנו פרנסה ומקומות עבודה, ובעצם העזרה בעסקים המקומיים זה בעצם עזרה לכולנו. בפסח הזה, כשכולנו נשארים עכשיו בבית, יש לנו את ההזדמנות לתמוך בעסקים המקומיים שבעצם מוכרים או מוצרים או שירותים אונליין במיזם של גוגל, באתר שקוראים לו ביחד מהבית. האתר הזה בעצם כולל בתוכו את כל הקטגוריות של כל הדברים שבעצם אתם צריכים לבית, לילדים, למשפחה, לריהוט, הכל הכל הכל. לפני שניכנס לבאמת מה שכל זה שמאחוריי שאתם רואים, רציתי באמת להתעכב שנייה על העניין הזה של השירותים, כי יש באמת מלא שירותי אונליין שאתם אפילו לא צריכים לבצע הזמנה ולקבל משהו משליח, אלא זה משהו שממש מתבצע אונליין, דרך המחשב או המנייד. ויש שם מלא דברים מגניבים, כמו סדנות אפייה, ויש שם מדריכות הורים. אבל אני אגיד לכם מה נגיד אני הייתי מזמינה מהשירותי אונליין. יש שם יוגה נאו, שזה בעצם שיעורי יוגה ופילאטיס אונליין, שזה נראה לי ממש ממש מגניב, לא צריך לצאת מהבית, ואפשר להמשיך לעשות יוגה כרגיל, כמו שאני אוהבת. אז חשבתי שהיום אני אעשה גרירה קצת שונה, בזה שאני גם אראה לכם את כל הדברים שאני בעצם הזמנתי. זה בעצם דברים שאני במילא הייתי רוצה, אבל עכשיו בתקופה הזאת שאנחנו כאילו תקועים בבית, אז זה דברים שבעצם יעזרו לי עוד יותר לגרום לבית שלי להיות כיפי, ויש כאן כל מיני... קיצור, אני אתן לכם רעיונות וטיפים על הדרך. אז without further ado, let's get into it. בואו נתחיל. עם מה נתחיל, עם מה נתחיל? בואו נתחיל עם זה. אני ממש מצטערת על הלוק והמראה היום, אבל you know, אנחנו בבית. אז הזמנתי מאמרוס. אתם יודעים שאני מאוד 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 אוהבת נרות תמיד. אני חושבת שנרות זה משהו שתמיד גורם לאווירה טובה בבית. ועכשיו שאנחנו בתוך הבתים לא מעט זמן, ועוד יותר שזה חג ואנחנו בכלל רוצים להרגיש את האביב ותקופה חדשה וטובה וכל זה, תראו איזה יופי. כתוב כאן אמרוס handmade soy candles. זה עושה אווירה טובה, ועכשיו שאנחנו כל הזמן בבית פשוט מגיע לנו, באמת מגיע לנו שתהיה לנו אווירה טובה בבית. היי אשלי, מקווים שתהנים מהנערות שלנו. אנחנו עסק משפחתי, אמא, אבא ובת, שמשקיע הרבה מאמץ באיכות הלא מתפשר של הנערות שלנו, ומייצרים הכל בהרבה אהבה כאן בישראל. אתם רואים? handmade, יו, זה כזה יפה. אני כל כך מעריכה עסקים כאלה שרואים שהם שמים את כל הנשמה שלהם בתוך המוצר. אני יכולה להזדהות. ואני תמיד ממליצה, כשאתם בוחרים לקנות נר, אז לקנות גם על פי הריח שאתם אוהבים, וגם על פי הכלי שהייתם רוצים שיישאר לכם אחרי זה. בעצם לקחתי את הניחוח הזה של ליצ'י, כי זה כזה קיצי. השני שהזמנתי זה Go Nuts for Coconuts. יואו, אני ממש אוהבת את השם, זה חמוד. בקיצור, זה אותו כלי, אני בחרתי פשוט אחד כחול ואחד ירוק, אני חושבת שהם גם נורא יפים ככה ביחד. מאוד מתאימים לי לסלון, עם כל הקריות הירוק והכחול שיש לי. המקום השני שהזמנתי ממנו זה חנות שקוראים לזה בייסיק. כשהייתי במספרה אצל שאולי ברמת השרון לפני חודשיים פחות או יותר, מעבר לכביש ממנו ממש יש חנות שלהם. ונכנסתי לחנות וממש ממש ממש התלהבתי מהדברים. מצעים, כל מיני דברים לבית, מגבות, הכל סופר איכותי וסופר כזה סימפל ושיק וכמו שאני אוהבת. רציתי לקנות אבל לא היה לי זמן. אתם מכירים את זה שאתם כאילו צריכים לחשוב על סטים, כי צריך כזה להרכיב שם סטים וזה. קיצור, לא היה לי כוח כאילו לחשוב בזה, ואמרתי לא משנה, פעם הבאה שאני אגיע לשאולי אני אכנס ואני אעשה הזמנה. ואז אתם יודעים מה קרה? לא הגעתי בפעם הבאה לשאולי, כי התחיל כל התקופה הזאת. אז שמחתי מאוד לראות את בייסיק שם באתר. הם גם אמרו לי שהחנות מפעל שלהם נמצא, אני לא רוצה להגיד סתם, אבל נראה לי בית יהושע או משהו כזה. נכון? משהו באזור נתניה. הזמנתי לי ולעידן מגבות חדשות. וואו, תקשיבו, אתם לא מבינים איזה נעים ואיכותי זה. אוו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 ו
איזה כיף. הסיבה שבעצם רציתי להתחדש במגבות, קניתי רק לי ולעידן, וזה בגלל שכרגע אנחנו עם מגבות לבנות, ועידן חושב שאני לא שמה לב, ואז הוא משתמש במגבת שלי, הוא תמיד מתבלבל בין המגבות, הוא משתמש במגבת שלי, כשאני באה להתקלח, המגבת שלי רטובה. בקיצור, אני לא רוצה שנתבלבל יותר, אז לקחתי אחד כאה ואחד בעיר, ואני חושבת שזה יהיה מאוד מאוד יפה באמבטיה שלנו. ובאמת אם יש לי טיפ כאילו על לעשות לכם חיים כיפים שאנחנו עכשיו בבית, זה פשוט להשקיע בדברים האלה. אני יודעת שיש הרבה אנשים שכאילו לא משקיעים במגבות, בזדינים, מצעים, פיג'מות, דברים כאלה של בית, אבל היי, אנחנו כאילו כל הזמן בבית, אז אם יש תקופה להשקיע בזה, זה בהחלט עכשיו. יו, וזה גדול וענק! זה ענק! תראו איזה גדול, איזה כיף! יו, אוח, יו, בא לי עכשיו להתקלח. אחד הדברים הכיפים לעשות בתקופה כזאת, זה תדליקו לעצמכם נרות, תשימו ליד האמבטיה, וואו, אל תשברו משהו על הדרך. תשימו לעצמכם אמבטיה חמה ונעימה, עם איזה פצצת אמבט, יו, כבר אני מחכה ללילה. טוב, כבר לילה, אתם לא יודעים את זה. אולי כן, אולי אתם מבינים, אולי אתם יכולים לחוש את האווירה בסרטון הזה, אבל אני לגמרי מצלמת עכשיו בלילה. יו, קיבלתי מתנה מבייסיק באהבה. נראה מה הביאו לי. אוי, איזה יופי! דרים! יא, איזה יפה! יא, ציפיות! ציפיות? ציפות? ציפיות. ציפיות. Eat, drink and be happy. וואו, כל כך נכון לתקופה כזאת. סחיטה עד 800. בעקבות הסרטון של הכביסות שלי, הרבה אנשים אמרו לי, למה 1400? עשיתי 1400 רק באותו יום, כי נורא נורא מיארתי ורציתי שזה יסחוט הרבה, ואני עושה את זה רק על כזה בגדים של הילדים שבאמת לא אכפת לי מהם. אבל בדרך כלל אני עושה כאילו 1000. אתם נורא נורא כעסתם עליי, על ה-1400. אוקיי, המקום הבא שהזמנתי ממנו, OXO, יש להם כל מיני אביזרים למטבח. נגיד הקוטה שום שלי שלהם, והפומפייה שלי שלהם, וכל מה שיש לי שלהם, אני סופר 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 מרוצה. אני מתה על הקופסאות האלה שלהם. אני חולה עליהם. כל הארון שלי במטבח מלא בזה, ואם אנחנו מדברים על סדר פסח, פשוט הכל אצלי מסודר כל כך טוב. אגב, אחלה פעילות שאפשר לעשות עם הילדים עכשיו, זה פשוט שיעזרו לכם לסדר את כל הארונות במטבח וכולי. אם בא לכם לראות סרטון של איך אני מסדרת את הארונות שלי במטבח, תגידו לי למטה בתגובות. יש לי הרגשה שזה יעניין אתכם, אני משתמשת באלה מלא. בעצם מה שזמנתי, אגב, OXO זה המותג. מה שהזמנתי מהם זה בעצם המגש הזה למיני מאפינס, שכאן 24, וכמו שאתם שמים לב, אני בזמן האחרון, במיוחד במיוחד בעקבות הקיטו והתקופה הזאת שאנחנו עכשיו בבית, התחלתי להכין מלא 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 דברים עם הילדים. זה אחלה של פעילות, כמו שאני אומרת לכם בהרבה סרטונים ובהרבה מקומות, וגם בפודקאסט אמרתי את זה, בעצם הזדמנות ממש טובה עכשיו שאנחנו בבית, ואולי יש לנו זמן שהתפנה, אם אין לנו ילדים אז אולי יש לנו זמן שהתפנה, אבל אחלה הזדמנות ללמוד משהו. ואם יש משהו שאני מנסה ללמוד קצת יותר בתקופה הזאת, עם המעט מאוד זמן שיש לי, זה בעצם לבשל ולאפות ולהכין דברים. הייתי צריכה דבר כזה להכין מיני מאפינס, גם בשביל להכין מאפינס עם הילדים, אבל גם בגלל שאני קיטו רציתי דבר כזה, כי אפשר להכין פצצות שומן קוראים לזה, פאט בומס קטנים כאלה. האתר שבעצם הזמנתי את כל זה ממנו זה יוניקוק. ועכשיו לדבר הכי חשוב כדי שיהיה אווירה טובה ושמחה בבית, זה אתר אמיגו, amigo.co.il. מה הדבר שיעשה לי בית הכי שמח ומאושר? בואו נראה אם יש לכם ניחושים. אם יש לכם ניחושים, תרשמו אותם עכשיו בתגובות. מה יגרום לנו להכי הרבה אושר? משחקים לילדים. אלה המשחקים הכי טובים שיש. קחו המלצה מאימא לארבעה, החברה הזאת, מליסה אנד דאג, שאמיגו מוכר אותם, יש להם את הדברים הכי יפים ואיכותיים, אבל זה גם סוג המשחקים שכל הילדים אוהבים לשחק, לא משנה באיזה גיל. ואני לא אשקר, אפילו אני קצת אוהבת לשחק איתם. עמדה להכנת פיצה,
וזה סופר סופר מושקע, כמו שאתם רואים, אפילו יש את הפרמזן ואת כל התוספות וכסף אפשר לקנות. ויש לנו כבר כמה משחקים של המותג הזה, מליסה & דאג בבית. יש להם בעצם את העוגה עם הנרות, שזה יש לכמעט כולם, הוא מעולה, והבנות משחקות עם זה באמת אולי 3 שנים כבר. וממש לא מזמן, כשהיה לאריה יום הולדת, היא קיבלה מתנה. העמדה להכנת, למחירת גלידה, והם פשוט משחקים עם זה כבר 2-3 ללא הפסקה, הם מתים על זה, אפילו אם מנואל אוהב, בא, הוא מכין לי גלידה, אני עושה כזה, בקיצור, אז ידעתי שגם את הפיצה הם ייהנו מאוד. פיצה טיים! פיצה טיים! אוהו! מה על הפיצה? אופן, אתם יכולים לראות! אולפס, וזה. Yeah. And mushroom, and tomato, and your daddy like this pizza, and I like this Mommy, pizza. You can be the daddy. Say pizza. I'm sorry. זה מה שפה בפנים, זה בעיקר לעמנואל. עכשיו שאנחנו כולנו בבית, ועידן בעצם לא בעבודה, אנחנו עושים המון המון על האש בחוץ, המון. אז חשבתי, שלא רק לעמנואל, אוי זה היה כל כך סקסיסטי, למה אמרתי לעמנואל? לכולם, גם אם הבנות רוצות, לכולם, אוי, אוי, I take it back. כל מי שירצה לעשות גריל יחד עם עידן, יוכל לעשות גריל, יא תראו! יש בזה נקניקייה ודג וכל הכלים לנקות וברביקיו סוס, יואו זה ממש חמוד, אז חשבתי ש... כשעידן עושה בעצם את הגריל וכולם עומדים לו על הראש ומפריעים לו, אז במקום שהם יפריעו לו, הם ישחקו עם הגריל שלהם. אומייגאד, יש פה עוד הפתעות? שמו לי עוד הפתעות? משחקים כאלה בתקופה כזאת, אין, זה הכי טוב בעולם. יש להם את כל המותגים הכי מובילים של צעצועים שהילדים שלכם אוהבים, עם אלואלים, דיסני, ליטל טייקס, לגו. כבר אני מרגישה ששדרגתי את הבית שלי עוד קצת לקראת הפסח ולקראת התקופה הזאת עכשיו שאנחנו כולנו נהיה ביחד להרבה הרבה הרבה זמן. טוב, אז זה הגרירה שלי להפעם. אני מקווה מאוד שתיקחו את זה לתשומת לבכם ותנסו שאם אתם גם ככה הולכים לרכוש דברים בזמן הקרוב, אז לפחות תנסו לעזור לעסקים מקומיים ולהזמין דרך אתר ביחד בבית. אם לא יצא לי לראות אתכם עד אחרי החג, אז שיהיה לכולם בינתיים חג פסח שמח ורק רק רק בריאות. אוהבת. ביי!